כזה, ב-33 מתארגן גרעין של תנועת גורדוניה בלודג' שיוצאים להכשרה. הקבוצה הראשונה שמונה כ-15 חברים מגיעה לארץ באונייה ב-34 ומגיעה לקיבוץ חולדה. וב-35 תגיע עוד קבוצה, בערך באותו גודל, ותצטרף אליהם והם עוברים ביחד לרחובות. בחולדה הם איבדו אחת מחבריהם שחלתה בטיפוס, ושם גם נולדה להם התינוקת הראשונה של הגרעין. וב-36 הם יגיעו להר, לקיבוץ היחיד שקיים בהר, לקריית ענבים. ושם הם מוצאים גרעין של תנועת ויטקיניה, ומצטרפים ביחד, וביחד הם כבר מונים 40 חברים. ויטקיניה. תנועה על שם יוסף ויטקין. מאיפה? לא סגור על זה, גם מאירופה איפשהו. הגיעו לפה ב-35 ישר לקריית ענבים. קריית ענבים היו רוסים כאלה כבדים, ככה? לא, אבל זה לא הגרעין המקורי של קריית ענבים. זה קבוצת נוער שהייתה בהכשרה ובאה לעבוד בקריית ענבים. ומחליטים שהם מתאחדים ביחד, לגרעין שכבר מונה 40 חברים, ושהם רוצים להקים יישוב ביחד, ומתלבטים איפה היישוב הזה יהיה. אם הוא יהיה בעמק או שהוא יהיה בהר, ומתווכחים, וכמו שבקיבוצים יודעים לעשות, כל אספה נמשכת כל הלילה ובסוף לא מגיעים לשום החלטה. הם מצרפים אליהם ב-37, הם חושבים ש-40 זה לא מספיק, הם מצרפים אליהם עוד חברים מתנועת נוער מגרמניה שעבדה גם כן בקריית ענבים, והם כבר גרעין של 70, והם חותמים על חוזה מול הקרן הקיימת, על זה שהם הולכים לקנות אדמות ולהתיישב, ועדיין לא ברור בדיוק איפה. ובאזור הזה נעשות עבודות הכשרה, סלילת כביש, כביש להר הרוח, שנמצא בהמשך. אנחנו תכף נלך למורדות הר הרוח. ואני אתחיל מלקרוא. מהאתר של הקיבוץ יש קצת מידע. קצת מידע שנותנים על ההיסטוריה של הקיבוץ, ובין השאר תיאור יפה שנכתב בספר לכבוד יובל הקיבוץ, כלומר הספר הזה הוא כבר בן 30 שנה. וככה כותבים עליהם. כבכל יום יצאו בבוקר ההוא, 9 בנובמבר 1937, ה' כסלו, הבחורים והבחורות למלאכת יומם, אלה לבניין בעיר ואלה מחצבת החוצה ואלה ליער ביחין ואלה הר הרוח, לחצוב דרך כדי שאפשר יהיה להוביל בה את השתילים בטנדר עד שטח היעור. חברות מעטות נשארו לעבוד במחנה, היה בוקר חורפי נאה. ביעור העבודה הייתה בשטח טוב, בלי הרבה סלעים, והלב התרונן מהתענוג של העבודה. 5 בחורים, יצחק מגדל, יהושע פוחובסקי, משה באונגרטן בר גיורא, אריה מורדוכוביץ' ואהרון אולישבסקי, שעבדו בחציבת הדרך, עבדו עם החמור על פני המחצבה והנוטעים והתקדמו לעבר ההר. אחרי זמן קצר נשמעו יריות.
החברים שעבדו בסמוך רצו לעזרה, אך כשהגיעו למקום מצאו את חמש הגוויות מוטלות כשידיהם לצידי הגוף. הידיעה פשטה מהר בירושלים ובארץ כולה. עבד כבד ירד על הישוב. ההלוויה התקיימה בו ביום. רושם בל ימחה, רושם היסטורי, כמעט נורא הוד. עשתה ירושלים העברית ביום ג' לפנות ערב בשעת לוויתם של חמש הקדושי קריאת ענבים. לא ראינו מחזה כה נשגב של גילוי השכינה הלאומית. המוני ירושלים, בני העדות המגוונות שמילאו את חוצות העיר, העידו על ריכוז פנימי עילאי, על אחדות נשמת האומה. כתב בעיתונו משה גליקסון, עורך הארץ למחרת ההלוויה. ובחשיכה התנהל מסע ההלוויה לקריאת ענבים, ולאור פנסים נתמלו החמישה באדמתה. אז יוצא מסע מאיפה שהם נפגעו אל קריית ענבים. איפה הם נפגעו? בדרך מפה להר הרוח, לא רחוק מפה. אני חושב שהמסע התחיל מירושלים. לפי התיאור שלו. האמת שאתה צודק. הוא עלו אולי לטהרה? אני לא יודע. לא יודע. בכל מקרה, 50,000 איש מגיעים להלוויה. באמת, יישוב שמונה באותו זמן, היישוב בארץ מונה, וערב מלחמת העולם השנייה, 400,000? 500,000? 400,000-500,000 לדעתי. אז כן, 50,000 איש מתארים שמגיעים להלוויה שלהם. והגרעין תכף עושה אספה אחרי הלוויה, ומחליט שאנחנו מתמקמים פה, איפה שהחמישה, אנחנו לא עוזבים את החמישה. וקריית ענבים מאוד מאוד שמחים שיהיה להם קיבוץ שכן, מוכנים לתרום 200 דונם מהאדמות שלהם, והקק"ל מוסיפה להם עוד אדמות. ובחודש יולי, כלומר כעבור 7-8 חודשים, ב-3 לפנות בוקר, התקופה היא תקופת חומה ומגדל, ובאים לעשות פה יום עבודה שמתחיל ב-3 לפנות בוקר ונגמר ב-3 אחר הצהריים, שמסגרתו בונים גדר ותעלות הגנה, וזה מה שחשוב שיהיה. מקום להגן על עצמנו, מקום שקיים כבר. בתקופה הזאת של תקופת המרד הגדול של הערבים בבריטים, או מאורעות תרצת, זו תקופה שבעיקרון אסור להקים נקודות חדשות. אבל המנדט הבריטי מתעלם ולפעמים אף מגבה נקודות שקמות בלילה ולא שמנו לב, והנה הם קמו. אז זה הסיפור של החמישה. ועליהם נכתב שיר, חמישה יוצאו מולדת לבנות. וככה הגרעין החליט על המיקום שהוא מתמקם בו. אנחנו נלך לראות עוד קבר אחד. פה זה קבר אחים? מה? זה לא בדיוק נקודת הנפילה שלהם, לא. נקודת הנפילה שלהם הייתה יותר לכיוון הר הרוח. אבל הקיבוץ התיישב סמוך לנקודת הישיבה שלהם, במקום ריאלי להקים יישוב. הר הרוח זה איך שנטף היום? הר הרוח זה משמאל הדרך לנטף. הדרך לנטף יש משמאלו הר, זה הר הרוח. בדרך לנטף יש פנייה לאיזה יער שמאלה. אז הקברים שלהם היו במקור בקריית ענבים והועברו לפה בהמשך. הם לא, כלומר, לא היה עניין של לזהות את הקברים שלהם, אני לא יודע למה זה נראה ככה עכשיו בשטח. תוך כמה דקות אחרי שהם נפגעו, הגיעו למקום עובדים שעבדו בסמוך, לא היה בעיה לזהות מי זה מי. זה מה שאני יודע. אנחנו הולכים לראות עוד קבר אחד של חברת התנועה. אפשר לשים את השיר, כן. למי יש פה רמקול? אני לא הבאתי איתי רמקול. לא תכננתי על זה. ואנחנו נשים את השיר רגע בדרך לעוד קיר. מה? לא, מעבירים אותם לפה הרבה אחר כך.
אמרת שהם נרצחו ב-37? 37, כן. נובמבר 37. כסלב תרצח. ועוד שניים מראשוני, ממייסדי הקיבוץ שאני רוצה לציין, אז אחת זאת צילה, שצילה הייתה חובשת וליוותה חניכים של התנועה שהיו בטיול למצדה, וכשהם יורדים ממצדה אז שודדים בדואים תוקפים אותם, והיא הייתה הנופלת של אותה פגיעה. ביום ה-30 לנופלה ייסדו את אבן הפינה לבית התרבות של הקיבוץ על שמה, בית צילה. בית 30. כן. והחליטו שמה שהם רוצים לזכור מצילה ולקבל ממנה זה שהם לא עוסקים מספיק בתרבות. ובינואר תשח, מלחמת הדרכים, ומסעית של הקיבוץ יוצאת עמוסה כדי חלב לירושלים. בלי קירור. מה? בלי קירור. עם קירור אני מנחש, ואני לא יודע. אבל הייתה רפת מאוד מאוד פעילה בקיבוץ, אחד מענפי הקיבוץ. כמו שהם כותבים, תוך שנה מיום הקמת הקיבוץ, הקמת הקיבוץ זה כף תמוז, כף תמוז זה תאריך חשוב פה בהיסטוריה של הקיבוצים בהר, עם קריית ענבים. מקווה שיום אחד אני אעשה סיור מקריית ענבים לפה ואני ארחיב יותר על זה. אבל בכף תמוז הייתה עלייה לקרקע פה, ובכף תמוז שנה אחר כך הם אומרים שהם כל חברי המשק הגיעו לפה, ובין הענפים שהם מציינים שעושים פה זה 30 פרות שמייצרות חלב טעים. ובתשח 10 שנים אחר כך אלתר גרשון רכניץ יוצא עם המסעית לירושלים, סביב הקסטל יש יריות על המסעית ושניים נהרגים, הוא ועוד נוסע ירושלמי. וזה ההרוגים על פעולות האיבה של העשור הראשון לקיבוץ. מפה אנחנו הולכים לעשות טיפה חזרה אחורה עם הכביש לאנדרטת מרד גטו ורשה, ולספר על הקשר שלהם, של התנועה, של תנועת גורדוניה למרד גטו ורשה. מה? כן, זה חודשיים אחרי כ"ט בנובמבר. לא, הם יכלו לנסוע פה חופשי. הכביש באופן כללי רוב הזמן פתוח. אין חסימות של הכביש באופן גורף, אין מחסומים על הכביש. אבל יש התקפות על הכביש מהקסטל. זה כן מקרה שבוכים החלב של משפחה? כן, מקרה שבוכים החלב של משפחה. אתה מכיר את המצבה הזאת? איזה? פה, של החייל בריגדה? לא. מעניין, אף מצבה כאילו לא קבור בטרוץ ריבר? כן, אני מכיר את הסיפור הזה. אז אם אפשר עוד סיפור קצר אחד. מתחילה מלחמת העולם ושישה מחבריו מתגייסים לצבא הבריטי. ובסוף המלחמה אחד מהם, יצחק סימה, נופל באיטליה. מה כתוב? מצנו איטליה? מה? שם של העיר? מצנו? מצנו איטליה, כן. מצפון איטליה. נקרא בפרוס. מסינו. מה? קוברים חייל איפשהו... כן, קוברים חייל במקום. זה ממש סוף המלחמה פה. מה? כמו ש... תאריק, ממש סוף המלחמה. כן, כן, ממש סוף המלחמה. קו ג' ניס. ממש סוף המלחמה. אין פה חלקה צבאית של בית הקברות. אין פה חלקה צבאית של בית הקברות. זה בית קברות אזרחי, שבמסגרתו יש פינה
את הפינה הראשונית שלו. רגע, אלה קברים רגילים של בני הקיבוץ? כן, אלה קברים של בני הקיבוץ. רואים שהם בעצם מודרניים. איזה יישוב? איפה הקיבוץ עצמו דרכם? אנחנו נגיע לקיבוץ. אבו גוש? אולי זה קטנה? לא, זה לא אבו גוש, אבו גוש צד שני. אבו גוש צד שני. אולי זה קטנה? אני צריך להסתכל במפה. כן, זה מעבר לקו, זה בטוח. נתקדם טיפה עם ההיסטוריה. 5 שנים אחרי הקמת הקיבוץ הוא מצליח להיות כלכלי, וחברים מפסיקים לעזוב. עד אותו יום היו הרבה שהגיעו, אבל גם היו הרבה שעזבו כל הזמן. כלכלי זה אומר עומד ברשות עצמו. כלכלי זה אומר עומד ברשות עצמו. אני רגע אתן כמה ציוני דרך בעניין. לא עובד? לא ניתן לגשת למסמך. בואו נחזור לאתר שלהם. אוקיי, אז 43. הם מקבלים אדמות בבית הגן ומגדלים מספות, סלק, קטניות, חציר. מה? בית הקרן הקרן. נכון מאוד. איפה זה בית הגן? בית הגן ליד צריפין. ליד ראשון לציון. המסגרייה רוכשת כלים חדשים ומספקת מיטות ברזל לסוכנות. יש נגרייה שמייצרת מסגרות עץ בשביל להגן על פחי בנזין שהצבא הבריטי מוביל למדבר. יש 4 רכבים שמובילים חומרי בניין לצבא הבריטי. ניטעים 50,000 עצים באזור. אמרתי תרבות, בהקשר של ציל. יש להם ספרייה עם 900 ספרים עבריים ו-500 גרמנים. וב-43 הם מקבלים את הטרקטור הראשון שלהם, שיעיל פי 20 מהפרדות שהיו להם קודם. מגלים מעיין קטן. ונבנה בית האבן הראשון, ובו מתגוררים כל ילדי הקיבוץ. אז בית האבן הראשון, הכוונה היא, בית האבן הראשון, לא, סליחה. בית האבן הראשון זה הבית ילדים. יציין עוד ענף שהיה להם, מאוד חשוב מראשיתם, שזה ענף אירוח. אבל לא היה להם בתים ממש לאירוח. אלא בתקופות הקיץ, כשאנשים ביקשו אירוח, אז חברים יצאו לגור באוהלים, כדי שיהיה אפשר לארח בבתים של חברי הקיבוץ. Airbnb, בדיוק, רק שהחברים גרים באוהל ליד הבית. היום זה טאבלט. כן. בכל מקרה, כשקם הקיבוץ, יש להם חבר מהתנועה מלודג' בפולין, אליעזר גלר. והוא שומע על הקיבוץ שקם, מתכתב איתם, ואומר שכשהוא השתחרר מהצבא הפולני, אז הוא יצטרף אליהם. אבל תכף מתחילה המלחמה, והוא נלקח בשבי, ואחרי כמה חודשים יוצא מהשבי, אבל הוא מרגיש שהוא צריך לפעול בתנועה בתוך פולין, וגם לא יודע איזה דרכים יש לצאת. מה? צבא הגרמני. כן. נופל בשבי הגרמני. בורח כאילו? לא, לא, הוא משתחרר. הם יודעים שהוא יהודי? או שהם לא יודעים, כאילו משחרר? רגע. לא יודע אם הם יודעים שהוא יהודי, אבל הוא משתחרר. רגע, הוא היה במסגרת הצבא הפולני? הוא היה חייל בצבא הפולני, שירות סדיר בצבא הפולני, נלקח בשבי בשלושה שבועות הראשונים של המלחמה. והיהודים לא שחררו. איך הוא שרד? יכול להיות שלא ידעו שהוא יהודי. אבל גם לפה, גם פולנים קיבלו יחס, לא מי? בסופו של דבר, כן. לא יודע בדיוק מה זה אומר, אבל הוא מארגן יהודים באזור זנגלמביה ועוזר לייסד שם קיבוץ. לא יודע איך מייסדים קיבוץ בזמן מלחמת העולם בפולין.
קיבוץ, זה גרים. לא, לא. גרים לקיבוץ. יוצאים לחוות חקלאיות, לעבוד בחוות חקלאיות. הבנתי שהיה ממש קיבוץ. הבנתי שהיה כאילו ממש שטח שלהם. היו בפולין הרבה קיבוצים שהתחילו כבר בפולין כ... לא, לא, אבל קיבוץ כאילו עם שטח שלהם כבר. תוך כדי המלחמה. קודם כל, הוא מגיע לוורשה, ובוורשה הוא מצטרף לאיל, הארגון היהודי הלוחם, ובמרד הגדול של גטו וורשה באפריל 43, הוא אחד מחמשת המפקדים הבכירים של האיל, אחראי יחד עם אנטק צוקרמן על בערך שליש מהכוח. ובסוף המרד הוא מצליח לברוח דרך תעלות ביוב, נכווה איכשהו בדרך אבל נמלט, ומגיע לבית מלון שיש בו כמה יהודים שהם נתינים זרים, ומגיעים להסכמה עם הצבא הגרמני שהם הולכים לעבור כנתינים זרים לדרום אמריקה. מה זאת אומרת? הסכמה שהגרמנים לא התכוונו לכבד. אבל הם אבל הגיעו איזשהו הסכם על אני נותן לך ואתה נותן לי, אבל בסוף במקום לדרום אמריקה הם הגיעו לברגן בלזן, ומשם הוא נספה באושוויץ. אליעזר גלר. עכשיו מברגן בלזן לאושוויץ? כן. לא, זה מה שהיה. זה מה שהיה. זה מה שהיה אצלו. הוא הגיע מברגן בלזן לאושוויץ. פעם ראשונה שאני הגעתי לפה וראיתי את הפסל הזה של חמש דמויות, אנחנו רואים אותו במרכז עם הדמות שמסתכלת קדימה. פה בצד יש אישה שמחזיקה תינוק ביד ומגנה. פעם ראשונה שאני ראיתי חמש דמויות, הייתי בטוח שזה החמישה. לפני שהיה פה את הזיכרון ללוחמי גטו. חמשת המפקדים. מה? חמשת המפקדים. אולי חמשת המפקדים, אולי החמישה של הקיבוץ, ואני חושב שהפסל בנה על על הקשר הזה של התנועה. כלומר, הקשר בין החמישה שפה לבין אליעזר גלר, שהיה חבר שלהם מהגרעין, שתכנן להצטרף לגרעין, ויש פה איזשהו קשר סימבולי של חמישה. גם חמישה יצאו מולדת לבנות, וגם חמשת המפקדים של האיל. אנחנו יוצאים מפה לתוך הקיבוץ, נעצור רגע רק להסתכל על מבנה הגנה בדרך לבית צילה, בית התרבות של הקיבוץ. על שם אותה צילה? על שם אותה צילה כמובן. רגע, ופה אנחנו מתחילים את המסלול כאילו? אחרי בית צילה נתחיל את המסלול. מבית צילה מתחילים ללכת. האמת שבבית צילה הולכים עוד לבונקר המערבי ומשם מתחיל ללכת. מה שעה כבר? 8:30. אחד ממבני ההגנה הראשונים שלהם, אמרתי ש... בעלייה על הקרקע הקימו תעלות הגנה וגדר, והגנה היה דבר מאוד חשוב פה, הם הבינו מאוד שהם צריכים להגיע על עצמם. אני מניח שהמבנה הזה הוא עוד מלפני תש"ח, ורק כשנתרשם מצורות הגנה שונות אנחנו נדבר יותר על הבטון מאוד לא איכותי. כן. זה אני יודע. זה אני מסכים. אז אני לא מרחיב פה בדיבורים, אבל רק כשנתרשם לפני שנדבר בנווה אילן על ההגנה. כדי שנתחיל באמת ללכת, אבל אי אפשר לוותר על בית צילה. אז כאמור, ביום ה-30 לנופלה הקימו את בית צילה והחליטו שהם צריכים להתחיל להשקיע בתרבות, ותוך שנה אחר כך נקבע תקציב תרבות של הקיבוץ, שכולל עיתוני דבר, סרטי קולנוע, הצגות בירושלים, תקליטים שעורכים איתם קונצרטים, מקהלה עם מדריך מקהלה שמגיע מבחוץ. אז ככה, התרבות הופכת להיות להם עניין מאוד חשוב. כבר בראשית בית צילה... הכל בחלל הקטן הזה? יש שם למעלה את החלק הגדול יותר, שהוא סגור. אבל כשעושים איזשהו אירוע זה שם, זה רק החלל כניסה. שעם ציור הקיר המשוחזר הזה, כי היה פה, הציור קיר במקורו, אבל הצבע הוא צבע חדש. לפני כמה שנים הביאו אמן ששחזר את הציור של חמישה יוצאים הולדת לבנות. אבל
יחד עם התחלת הבנייה של בית צילה, התחילו גם הבנייה של בית פפרמן, בצד השני של הקיבוץ, בצד המזרחי, שיועד להיות, אמרנו שהם עוסקים באירוח, יועד להיות אירוח לעובדי, לעובדי מפעלי ים המלח. אבל הבנייה שלו הסתיימה רק, רק בתחילת 1948, וחטיבת הראל השתלטה עליו. כי כבר לא היה אירוח, היה דברים יותר חשובים, וחטיבת הראל עוברת מקריית ענבים לפה במרץ 48 לבית פפרמן. בסיור יותר מקיף הייתי גם מגיע לבית פפרמן ועושה שם הסבר זה, אבל כמו שאמרתי אני רוצה בעיקר להתקדם מפה לנווה אילן, ואני ישיר לעצמי יום אחד לעשות סיור מקריית ענבים לפה. אז אנחנו יוצאים עכשיו, יהיה לנו עוד תחנה אחת בנקודת הגנה המערבית של הקיבוץ לכיוון נווה אילן. אז אנחנו מתחילים להחיש צעדינו וללכת מהר. כן. לגמרי. כשאנחנו נצא החוצה, אנחנו נראה מולנו את חדר האוכל הלא פעיל של הקיבוץ. מופרט לגמרי הקיבוץ? מופרט לאיתה ודיעתי לגמרי. זה הטרקטורים של אז. הם קיבלו טרקטור בתרומה מלונג איילנד. גוש הולכת ונבנית ליד הכנסייה הקתולית, גבירתנו פלורון הברית. בהמשך מצד ימי אנחנו רואים את יד השמונה, הצריפים, יישוב נוצרי, פיני, יהודי משיחי, זה. איפה? מה זה? הצריפים שאנחנו רואים מימין לשכונה החדשה שנבנית. מימין ולמעלה, שכונה אחת נבנית, יד השמונה. גגות חומים. יש שם גם בצד ימין צריפים, בצד שמאל בניינים. ומעל זה למעלה, אנחנו רואים את האנטנה ולידה בית האבן של נווה אילן ההיסטורית, שלשם פנינו מועדות. ומימין לשכונת ההרחבה של נווה אילן, שאנחנו נעבור בדיוק לידה, נעבור בדיוק למרגלות הבתים. אנחנו נלך ממש בדרך הזאת שמולנו, מהצד השני של הוואדי, ירידה מתונה כל הדרך עד הוואדי, ומשם יהיה לנו עליית לולה לנווה אילן. אנחנו תכף מחישים פעמנו ללכת. אני רק... הגבעה הזאת פה זה אבו גוש? מה זה? השכונה החדשה הזאת שנבנית זה אבו גוש, כן. מה זה החומה יפה הזאת? זה סביב השכונה החדשה של אבו גוש. שכונה סגורה. של אבו גוש או של קירת יערים? מה? הבנייה הזאת זה קירת יערים או? זה אבו גוש. תגיד, אבל אבו גוש... אבו גוש. שאתה אומר שכונה, זה בנייה עם קבלן מסודרת כזה? כן, בנייה עם קבלן מסודרת. יש לי חבר שמסגרת עבודתו כמהנדס מים בחברה בירושלים, מתכנן להם את התשתיות מים. וזה בתי דירות, לא צמודי קרקע? מה? אני לא יודע. מה שאני מכיר זה את התוכניות מים שלהם. אפשר מילה על מפעל כרמית, אתה יודע? אני לא יודע. מסגר. מפעל כרמית לא קיים יותר פה, זה אני יודע. כן, אבל... נכון. אז למיטב הבנתי המבנה... היו שני מבני הגנה רציניים של מעלה החמישה. המזרחי יותר בית פפרמן, ששם מתיישבת חטיבת הראל, וזה המערבי. כ"ט בנובמבר, החברים של מעלה החמישה מסתובבים מסביב לרדיו. יוצאים בריקודים, למרות שהקיבוץ הוא לא חלק מהשטח שיועד למדינה. וואלה, אני מסוגל לרקוד למרות. מה? לא יודע.
רגע, זה היה במסגרת המסדרון הבינלאומי או במסגרת... לא, לא. מסגרת המסדרון הבינלאומי זה מה שהיה התוכנית של 46. 47 אין מסדרון, זה לב המדינה הערבית. איך נקרא המקום שם? יש רק את השטח הבינלאומי ירושלים. זה הבונקר המערבי של הקיבוץ. הכניסה המערבית לקיבוץ המבוצרת בינואר 48 מגיעים לפה 38 לוחמים לאכול ארוחת ערב בקיבוץ לפני שהם יורדים להרטוב, ומשם יומיים אחר כך חברי הקיבוץ שומעים על נפילתם. יומיים אחר כך שמענו על המסעית ועל אלטר רכניץ. מה זה המסעית? בוא נה, המחלקה כזאת שבאה לארוחת ערב והיא גומרת את המחסנים שלהם. לגמרי, לגמרי, אבל הצבא צועד על קיבתו, אי אפשר לשלוח חיילים לקרב בלי לאכול. רק מה זה הסיפור היום? מה שסיפרתי בבית עלמין. אה, אלטר רכניץ. כן. בפברואר מגיעים לפה נערים ניצולי שואה, חניכי תנועת עליית נוער מרומניה, ועוברים הכשרה כקשרים, הם הצטרפו בשלב השני של ה... של פלישת צבאות ערב, הם מצטרפים כקשרים. מרץ מתיישבת חטיבת הראל בבית פפרמן. מאי, שלושה ימים לפני קום המדינה, תותחים ירדנים מהרדאר מפגיזים את הקיבוץ. מפה, מבית האבן הגדול של הקיבוץ, רואים את הבית הגדול של גוש עציון, של כפר עציון נשרף. רואים את השם עולה מהגוש, שומעים את הכרזת המדינה. שבועיים אחר כך הרדאר נכבש על ידי הלגיון הירדני ויוצאת שיירה של טנקים ירדניים שנעצרת על ידי מחלקת הפורצים של הפלמ"ח בליווי מכונת הירייה של הקיבוץ שעצרו אותם בדרך מהרדאר למעלה החמישה. מזרחה וצפונה מאיתנו. מבית פפרמן רואים, אבל כמו שאמרתי, אני צריך לעשות מתישהו סיור מקריית ענבים למעלה החמישה שיגיע לבית פפרמן. ואחרי זה מפנים את הנשים, נשים הבלתי לוחמות והילדים לשכונת קטמון, יחד איתם מפנים את הפרדות, את הפרות ששרדו מההפגזה על הרפת. לא, גם אותם בקטמון? כן, בקטמון. בסוף מאי מחסן הפרודוקטים מקבל פגז, ובין מה שיש במחסן הפרודוקטים זה המאגר, לא, הסליק היה דווקא בבית צילה, המאגר נפט שלהם. אז הכל נשרף עד היסוד. ומשם הם עוברים, הילדים והאנשים הבלתי לוחמות עוברים לרטיסבון, וכשהם חוזרים לפה בפברואר 49, כל ילד מוצא על מיטתו ספר, ובו כתוב, בשובך מגלות רטיסבון באהבה המשק. רטיסבון גם... מה? גם גוש עציון היו ברטיסבון, וגם מפה היו ברטיסבון. כן. כמו שאמרתי, אנחנו מכחישים פעמנו עכשיו לדרך הזאת, נלך איתה זמן דוח למטה, ישר, ניפגש בוואדי. אני לא עוצר בדרך. איך נקרא הפיק הזה? מה? הפיק